doi. Ay doi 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 יעקב אבינו, נקרא צווי ישועות יעקב, ממשיך את הגילויים של שין עין נאורים עד לעקב, שהוא תפס את עשיו בעקב. ואמרנו על השעטנז, זה מחובר משלוש מילים, שוע, תבוי ונוז. ומהמילה שוע יש רק שין ועין, שמרמז על עניין שין עין נאורים. וגם כן יעקב אבינו הלך מבאר שבע לחרן לברר ברורים, לתקן דברים בעולם. באר שבע היה בית של אבא שלו של יצחק, והוא הלך עד חרן, שהיה מקום של לבן, של רמאים, לתקן את העולם הזה. בעניין נאורים והמשכות הללו, היינו גילוי הערות והמשכות מאור אין סוף עצמו, שכשמו כן הוא, אין לו סוף חולי. כן? אז זה לא סתם הערות של הקדוש ברוך הוא, אלא הערות מהקדוש ברוך הוא שהוא אין סוף. הקדוש ברוך הוא אין לסוף, ולגלות אותו בעולם. ואינו בגדר על מין כלל, וכולה כמי כלא חשיב ממש. כן? כל העולם לא נחשב כלום לעומת הקדוש ברוך הוא, כי הוא בעצמו אין לסוף. ולית מחשב התפיסה בי. זה לא שהוא מוגדר באיזה 370 אורות. אי אפשר לתפוס אותו. ואין ארוך אליו כולי. כי מלכותך, מלכות כל עולמים כתיב. המלכות של הקדוש ברוך הוא זה מלכות של כל העולמות. זאת אומרת שהוא למעלה מכל העולמות. גם בדברים הכי עליונים. ועודו וזיוו על ארץ ושמיים וכו'. כל מה שיש בארץ ושמיים, גם ארץ ושמיים רוחניים, זה רק זיו מהקדוש ברוך הוא. זיו הערה באלמה. המתלבשת ומתפשטת בתוך עלמין לאבותם ולאחיותם. להיות חיים וקיימים מאין ליש. בבחינת אלם ואסתר אורנצוף ברוך הוא עצמו, שלא יבטלו העולמות במציאות ויחזרו להיות עין ואפס כמו שהיו. כן, אז הקדוש ברוך הוא רק מכניס את הזיו שלו בעולם בצורה נעלמת, שהוא בעצמו לא רואים אותו בעולם, כדי שהעולם לא יתבטל, כדי שיהיה מציאות לעולם, שהוא יהיה יש מעין. כי אחרת העולם יתבטל אם יהיה גילוי של הקדוש ברוך הוא בעצמו. דהיינו על ידי כמה צמצומים והתלבשות שונות בירידות המדרגות כדרך וסדר ההשתלשלות. אבל אור אינסוף ברוך הוא בעצמו וכבודו רם וניסח הוא למעלה מעלה מבחינת ההשתלשלות. אז הקדוש ברוך הוא בעצמו הוא למעלה מעניין של, של, של גילוי בסדר השתלשלות. כל מה שהשם מתגלה בעניין של השתלשלות העולמות זה רק צמצום. ועל ידי בחינת יעקב יוד הכאב, כמו שאמרנו שממשיך את היוד יוד כבב כעד להכאב, נמשך אור אינסוף ברוך הוא שלמעלה מבחינת ההשתלשלות, שיעיר למטה בגילוי הנפש האלוקית שבכל אחד ואחד מישראל, להיות גילוי אור אינסוף ברוך הוא ממש על נפשו. אז יעקב אבינו שהוא מגלה את השם בעולם, מה הכוונה? של השם שלמעלה מסדר השתלשלות יתגלה בתוך הנפש של כל אחד, כי השם נמצא בעולם, אבל מה שאנחנו רואים זה רק סדר השתלשלות, זה רק צמצומים, זה רק זיו מהקדוש ברוך הוא. אבל כשהקדוש ברוך הוא בעצמו יתגלה, זה על ידי העבודה של יעקב. איך הוא עושה את זה? על ידי עובדותיו שעשה, שאלה האבנים הם האותיות המחיות את העולמות, והגביע אותם עד למעלה מעלה מבחינת ההשתלשלות, היינו לבחינת סובב כל העלמין. כן, אז איך יעקב אבינו עושה את זה? כתוב שהוא לקח אבנים. הוא לקח אבנים והוא אסף אבנים מסביב לראש שלו. מה הכוונה? האותיות נקראים אבנים. כיוון שהאותיות אין להם איזה תנועה מסוימת, רק אם מוסיפים להם ניקוד. כמו האבנים, אפשר לחבר אותם לבנות מהם בית, שווה מיליונים. אבל ככה כל אבן לעצמה היא דומם. אז הוא לקח את האבנים והגביע אותם. מה הכוונה? יש כל מיני חיות בעולמות שזה נמוך מאוד. להגביע אותם עד למעלה מבחינת ההשתלשלות,
היינו לבחינת סובב כל עלמין, מהכוונה יש דרגה של הקדוש ברוך הוא שאנחנו לא תופסים, כמו שאמרנו, שזה נקרא סובב כל עלמין, לא שהוא מסביב לעולם, אלא כמו שדבר שהוא מסביב למשהו שהוא לא נקלט אצלו בפנימיות, ככה יש דרגה אצל הקדוש ברוך הוא שלא נקלטת אצלנו, אבל הוא חיבר את העולם יחד עם הדרגה הזאת. ולהיות האותיות הם בחינת דומם, כמו שאמרנו, שאין להם תנועה, לכן יש להם כוח ויכולת לעלות למעלה, מעלה בסוד נעוץ תחילתן בסופן, וסופן בתחילתן. כן? דווקא בגלל שהדומם הוא כל כך נמוך, שאין לו תנועה מסוימת, אז בעצמו הוא מגיע לשורש שלו, מהשורש שלו בעצמו זה מהקדוש ברוך הוא. זה מה שנקרא נעוץ תחילתן בסופן, וסופן בתחילתן. התחלה של הקדוש ברוך הוא בעצמו, שלמעלה מכל העולמות, נמצא דווקא בסוף, בדומם הפשוט. כלומר שהדומם הפשוט, שלא רואים בו איזה תנועה מסוימת, לא רואים בו איזה חיות מסוימת, אז מאיפה הוא מגיע? הוא מגיע מהקדוש ברוך הוא בעצמו. וסובב כל עלמין הוא כמשל העיגול, שאין בו מעלה ומטה, כמו שכתוב, מתחת זרועות עולם, כמו שכתוב במקום אחר. כן, הקדוש ברוך הוא למעלה מזרועות עולם, למעלה מכל הגיבורים, גיבורים רוחניים, קדושים וגיבורים של גויים. הקדוש ברוך הוא בוודאי למעלה מכל הגויים, אבל גם למעלה מכל ההערות למיניהם, אז זה נקרא כוחות מאוד נעלים, אבל הקדוש ברוך הוא למעלה מזה. הקדוש ברוך הוא בעצמו סובב כל עלמין. אז ובעילוי אחר עילוי העלה אותם, את האבנים, כן, את הכוחות הפשוטים, לבחינת ומקורות י' ג' מידות הרחמים העליונים, שהם י' דין ו' דין. כן, אז הוא העלה, יעקב אבינו העלה את האבנים, שזה הכוחות הפשוטים, לשורש של, לקדוש ברוך הוא בעצמו, שהוא קורא לזה מקור של י' ג' מידות הרחמים. והיינו מקום יניקת השערה והגומה שלה הוא בחינת י', והשערה עצמה שהיא המשכה היא בחינת ו'. אז מה זה י' דין ו'? כמו בשערות יש את השורש של השערה ואת השערה, אז השורש זה היוד והשערה עצמה זה הוו, זה המשכה. כל בחינות הללו הם בחינת העלאה ממטה למעלה. אז יעקב אבינו העלה את הגשמיות של העולם לשורש שלו, כמו היודין שזה המקום מאיפה שיוצא הוו. והיינו בעבודה בנפש האדם התעלות חוכמה שבנפש לאור אינסוף ברוך הוא, אשר הוא מתגלה בה. אז מה זה בכוונה באדם? הקדוש ברוך הוא מתגלה באדם, זה כמו הוו, אבל הוא מגיע לשורש שלו, להתחבר לשורש שלו, איכשהו מקור שלו אצל הקדוש ברוך הוא, אז התעלות חוכמה שבנפש לאור אינסוף ברוך הוא, אשר הוא מתגלה בה. נכון, הקדוש ברוך הוא מתגלה בחוכמה שבאדם, אבל מה השורש הזה? זה הנפש, זה הקדוש ברוך הוא בעצמו. אז לחזור לשורש שלו. כי הנפש היא בחינת נברא ומחודש, מעין ליש, בבחינת אותיות חולי, וצריך לעלותם ממטה למעלה לאור אינסוף ברוך הוא הסובב כל עלמין. נכון שהנשמה היא דבר מאוד מיוחד, אבל לא לשכוח שזה רק גילוי של הקדוש ברוך הוא, ולהחזיר אותה לשורש שלה להיות מחוברת עם הקדוש ברוך הוא בעצמו. וישוב אל השם וירחמהו מבחינת י"ג מידות הרחמים. אז כשחוזרים אל השם, השם מרחם עלינו, שזה עניין של י"ג מידות הרחמים שלמעלה מסדר השתלשלות. יש סדר השתלשלות, מה לעשות, מה לא לעשות, מצוות, עבירות. י"ג מידות הרחמים, השם גילה למשה רבינו למחול על חטא העגל, שכביכול, אפילו שעשו דברים לא טובים, אבל השם יכול למחול לנו. מאיפה זה? כי זה הקדוש ברוך הוא למעלה מסדר של העולם. ויהן בספר ימים דף צדיק ב' עמוד ב', כי שיני נאורין, הם מתגלים בתיקון הזין באמת, הנר בפנים, ושם עניין אור פניאל וחשמל, שיעיר בבחינת שיניים נאורין נילאין גם למטה-מטה והעלאה זו, וכן ההמשכה היא בבחינת חוכמה, דווקא בבחינת כוח מה. אז העלאה לעלות לשורש ולהמשיך את הקדוש ברוך הוא בתוך האדם, זה דווקא על ידי החוכמה, שהחוכמה זה עניין של כוח מה, ביטול, כוח של ביטול הקדוש ברוך הוא, שאדם מרגיש מה אני מול הקדוש ברוך הוא, כמה שאני חכם וגדול וצדיק וכו', אבל לעומת הקדוש ברוך הוא אני כלום. אז לכן דווקא הרגשה הזאת שאני כלום לעומת הקדוש ברוך הוא מחברת אותו עם הקדוש ברוך הוא, וזה גם המקור שהוא יכול לקבל את ההמשכות. אז זה עניין של עבודה של יעקב אבינו, שיני נורים. אחר כך הוא יגיד שמי שלובש שעת נס, הוא עושה שהוא לא יכול לקבל את ההמשכה הזאת. זה נלמד בפעם הבאה בעזרת השם, ששעת נס זה עושה שלא יהיה חיבור נכון עם הקדוש ברוך הוא והעולם.
אבל העבודה של יעקב אבינו זה כן לחבר את הקדוש ברוך הוא עם העולם. השם יעזור שיהיה גילוי של הקדוש ברוך הוא אצל כל אחד, ואצל כל העולם בגאולה שלמה בקרוב ממש. שיבנה בית המקדש במהרה בימינו ותן חלקנו בתורתך. שיבנה בית המקדש במהרה בימינו ותן חלקנו בתורתך. שיבנה בית המקדש במהרה בימינו ותן חלקנו בתורתך. שיבנה בית המקדש במהרה בימינו ותן חלקנו בתורתך.